טוב, נקשיב מה שיש לנו פה, תוך כדי הקשבה אנחנו נחשוב מה עושים הלאה, מטבע תשעה. אז אנחנו ניקח מפה, מטבע 94. ניתן את זה לאבוב. חוזרת כזאת. נחבר את התווים פה, איפה שזה גולש לתיבה הבא, נעשה ככה. כן, יפה. רק בסוף אנחנו צריכים טענה. אוקיי, את זה נוריד. ולזה ניתן לו שלוש, שינגן את סוף התיבה. נקשיב לזה עוד פעם ונחשוב מה עושים הלאה. אוקיי, אחריו בדיוק הברסים צריכים לבוא. כן. כן, התו האחרון יהיה ארוך. פה אנחנו ניתן לו סטרקאטו, פאפאפאפאם, ונעתיק את זה לחצוצרה גם כן. כמובן שנעלה אותה באוקטבה, טרומבון גם. עכשיו דבר כזה. זה יבוא פעמיים. כן, אני רואה פה תיבות ריקות לחצוצרה. אין סיבה שהן יהיו ריקות. טה-טה-טה-טה, כן. נרשום. האחרון צריך להיות ארוך. לכן נוסיף לו את הדבר הזה ונחבר את התווים, והייתי רוצה את זה באוקטבות. יש שתי חצוצרות בהרכב הזה, אז אנחנו ניתן. אוקיי, האחרון אנחנו נעשה ככה, טה נה נה נה, נשנה קצת. אוקיי. אוקיי, אבל נראה עכשיו מה קורה עם הכינורות. כינור ראשון, כן? אוקיי, נמחק פה את התו המיותר. אוקיי, והתווים. כן, אני חושב שזה משהו. אוקיי, זה מה שאנחנו נעשה, נשכפל אותו כי זהו. אוקיי. נעתיק את זה גם לכינור השני. כינור שני, אבל את הכינור השני ננמיך באוקטבה. זה יתאים גם לאקורד הבא. אוקיי, ופה אנחנו נעשה שינוי קטן. פא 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 פאם, פא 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 פאם, פא פא פאם, פא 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 פאם. פא פא פאם, פא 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 פאם.
נעתיק לפה, נניח באוקטבה, אז ככה. עכשיו אנחנו ניקח כמו התיבות הראשונות עם שינויים קטנים בתו האחרון ביוחד. דבר, אבל נעלה עוד קצת בתו האחרון. עולים לדו. כן, הנה זה נשמע ככה. פה אנחנו נעשה משהו שונה. נה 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 נה. כן, אנחנו נשארים על אותו תו שמה.